שמי מורן. רואים? אני מנהלת המשרד. זה דבר ראשון לאנשים, דבר שני האנשים ודבר שלישי האנשים. חיפשתי מקום עבודה שמח. אז תמי, מה שמך? תמי. בעלת תשוקה, התלהבות, חכמים, אין דברים כאלה. אנשים חכמים שפגשתי בחיים שלי. אני עובד בצוות אופס. ערב רב של אנשים, חוש הומור חולני. באופן מאוד מאוד נדיר, קיפצו בחברה כאן אנשים מאוד מוכשרים. נחמד פה, אנשים נחמדים, יש פיפה, זהו, זה האמת. תקשורת טובה, פתיחות, הרבה יוזמה. Outbrain בשבילי זה חלום. שלום, אני קובי, אני מנהל IT ואחראי על כל השונות ב-Outbrain. למי שיש צרה, מגיע אליי. אני חושבת שיש פה אסופה של אנשים שנבחרו ממש בפינצטה. אנשים ב-Outbrain הם אנשים מוכשרים מאוד, אנשים חברתיים מאוד, מצחיקים, אנשים נעימים. ידעתי מראש מכנסים וכאלה שאנשים מתעסקים פה בדברים שמעניינים בביג דאטה כפי שהוא באמת אמור להיות. אז מקום מצוין ללכלך את הידיים בהרבה טכנולוגיות. כן, לך. רגע, מוכן? כן. אז רונה, למה כדאי לעבוד בארבעים? נכון. המון דאטה. אופן מיינדד, חברותיים, בעלי יכולת למידה עצמית וסקרנים. אף פעם לא הייתי חלק מקבוצה שתחומי העניין שלה כל כך מגוונים. אנשים כיפים, מעניינים. כיף לעבוד איתם, מאתגרים. סלמה, לאיף לדשה. יפה. כל מי שבא לכאן מחול זוכה לדודי טור בירושלים, שאני גם נהנה לעשות אותו. משקיעים פה בעובדים. אדרן, חברה מגניבה. תנו לך לעשות מה שאתה רוצה. החנונים הכי מגניבים שיצא לי לפגוש כל החיים. משותף להם שכולם גיקים, כולם אוהבי טכנולוגיה. נחמדים מאוד, חכמים, נטולי אגו באופן יחסי למקום עבודה כל כך גדול וגדל. ספורטאים גדולים, מעולים בפיפה, אקסבוקס. 5 דקות מאיקאה. הכי קרוב שאני יכול להגיע לתחביב שאני עושה זה לשבת מול הים ולנוח. הייתי רוצה לנסוע על אופניים כמו שלמה, מאוד ברין. זה יש לי תחביב של תינוקות להחליף להם חיתולים, כל מיני כאלה דברים. נגן גיטרה חשמלית? או במקרה שלי להשקיע בבית ספר שאני חלק מהקמה שלו, או בהרגל שלי להיות מאחורי המצלמה ולא לפניה כמו עכשיו. נגינה, יוגה. איך קוטנר עושה?